שכחתי מי הזמין ספרי תהילים 25, הבאתי, אבל שכחתי מי זה. אז אנא לומר לי. ובכלל, כדי להקל על זה, תמיד אני מתבלבל, מי שרוצה ספר, אנא לרשום על פתק, שמו ושם הספר, לשים על השולחן שלי, ובעזרת השם נביא את הספר. התקשורת ואנשי שמאל בכירים מעלים את האפשרות של מלחמת אחים, כיצד יש להתייחס לאמירות אלה. הנושא מתחלק לשני חלקים. קודם כל, זה הבל. לא יהיה מלחמת אזרחים, סתם הבל. היו בית ראשון, שתי ממלכות, בית שני. עכשיו, אפשר לסגור את הדלת. עכשיו לא יהיו. למדנו אהבת ישראל על בשרנו 2000 שנה. אפילו הנאצים לימדו אותנו שאין הבדל בין דתי וחילוני, ימני שמאלני, אשכנזי ספרדי, ביניהם כולם יהודים והם הורגים את כולם. נכון, כולנו יהודים. ב', העם היושב בציון הוא מלא אהבת ישראל, יותר מכל עם בעולם. בכל משפחה כידוע, יש כאלה וכאלה, הם חברים, בכל מקום עבודה, יש מגוון זרמים, ועובדים יחד, ומרוויחים, ובמיוחד בצבא, ברור שיש אהבה ואחווה ושלום ורעות, בלי זה אי אפשר לנהל צבא. בלי אחדות האומה, בלי הרעיון של הכלל, לא היה שיבת ציון, לא היה בניין הארץ, לא הייתה הקמת המדינה, לא היה צבא. ברוך השם, העם מאוחד מאוד. אבל זה לא מתיר לומר דיבורים כאלה. הדיבורים עצמם, האלה הם חטא ופשע. כידוע, ספר התניא. אסור, יש דברים אסור, כל דבר אסור הוא אסור במעשה, בדיבור ובמחשבה. גם בראש אסור לחשוב דברים כאלה. זה גם במאמר של רבי נחמן ציודה, את אחי אנוכי מבקש, לא אלימות, לא במעשה, לא בדיבור ולא במחשבה. הדברים האלה מזיקים, מצערים, מרחיקים, והם פרי של מיעוט אפסי. בעם ישראל יש נגיד 8 מיליון יהודים, כמה יש כאלה עם שנאה? 1,000,000? לא. 100,000? לא. 10,000? לא. 1,000? לא. בודדים. אבל התקשורת היא אוהבת את החריג. כלומר, אם אתה רוצה לדעת מה קורה באומה, קרא את התקשורת בנגטיב. כי היא תמיד מדגישה את היוצא דופן, כפתגם הידוע של העיתונאי האמריקאי, כלב נשך אדם, no news. אדם נשך כלב, news. Good news, no news. Bad news, news. אבל זה לא ככה מציאות. 99.9 יש אהבה ואחווה ושלום.
ממש היה הפגנה גדולה אתמול בלילה, לא יודע. ודאי שיש מתנגדים, חושבו 100,000, ודאי, הם עושים הפגנה. אבל אנחנו 8 מיליון, 800,000, 80,000, זה 1%. אנחנו יודעים שיש מתנגדים. מה נעשה? כל שלטון יהיו מתנגדים. האידאל כמובן זה ממשלת אחדות לאומית, כמו שהיה במלחמת ששת הימים. זה האידאל הגדול. אבל בינתיים זה מתחלף. פעם ככה, פעם ככה. הפגנה זה דבר טוב, זה דבר מותר, אבל לאיזו מטרה? אם יש אנשים רוצים לומר משהו ולא נותנים להם לדבר, ויש בעיה, והעם לא מודע לבעיה הזאת, וחשוב שיהיה מודע, אז עושים הפגנה. אבל פה אנשים לא נותנים לדבר, אנשים לא מודעים שיש חילוקי דעות. נכון, יש חילוקי דעות, אבל זה לא חילוקי לבבות. כולם אוהבים, כולם ידידים, כולם חברים. זה לא נכון. עיין בצבא שכולם חברים. אבל אמרנו, הדיבורים האלה מזיקים, וצריך לדבר על אהבת ישראל, על כל פנים. אם אדם שמאל מדבר דברים כאלה, מי שצריך להשתיק אותו זה אנשי שמאל. ואם יש אדם ימין, אנשי ימין. דתי, דתי. חילוני, חילוני. כל אחד צריך לחנך אל אלה שהם בקבוצה שלו, עד אשר תיעלמנה כל הקבוצות, גם תיעלמנה מלדבר, ונהיה רק אהבה ואחווה ושלום ורעות. שלום. האם מותר לשמוע ממכשיר אלקטרוני כאשר זוכר את דמות האישה? האם אפשר לתת את הכללים לכך? זה נכון. יש סוגיה ביודעה ומכירה. אבל זה לא נאמר על שירה. זה נאמר על אמירה. כל השומע רחב רחב נקרא רואה קרי. אמר אחד בגמרא, אני לא שמעתי, אמרתי ולא קרה לי כלום. כי אתה לא יודע ומכירה. כלומר, מי שיודע ומכירה, רק אמירת השם מציפה אותו, ואז הוא רואה קרי. מי שלא מכיר אמרו אותה, שם רחב, טוב, אמרו שם. אבל להעביר מזה לשירה, זה חידוש גדול. כי למה אסור לשמוע? בגלל, כי קולך ערב, קולך ערב. והוא ערב, מה שאתה מכיר, מה שאתה לא מכיר. נזכרתי בשולחן ארוך, אור החיים, עין ה', ששם מדובר על כל זמר אישה, מביא הבית יוסף, לא זוכר בשני, אנחנו נשים גויות שרות ברחוב. לא יודע, עושה עוד כביסה, לא משנה מה. הן שרות. אז מה, ואתה לא יכול להשתיק אותן. הן שרות כל היום נונסטופ. אז לא נתפלל? אין ברירה, אין ברירה. ובוודאי שהוא לא מכיר את האנשים האלה.
עכשיו, לכן, להעתיק מהאומר רחב רחב לשירה, זה חידוש גדול. וזה לא משנה אם היא יודעה או מכירה או לא. זה ערב. וגם מכשיר אלקטרוני או לא, תלוי מה, להתפלל, אי אפשר לשמוע, לא יודע מה, שליח ציבור, מכשיר אלקטרוני. אבל בי, שיש מקילים בזה בלית ברירה, אבל הדין הפשוט לא, צריך לשמוע אדם ולא כל הקוף. אבל, שזה מכשיר. אבל, גם זה בלית ברירה. יש שם עתירים. בוודאי, מי ששומע ברדיו ברכה בשידור ישיר, הוא עונה אמן, כי הוא יודע שאמרו ברכה. אבל פה זה לא קשור. פה זה שאלה אם הוא קולך ערב או לא ערב. אז גם במשאיר אלקטרוני, הכל הוא ערב. ולכן אי אפשר להתיר. לא מדבר על מי שנוסע באוטובוס, ואז נהג שם שם שיר כזה, ואתה לא יכול לומר, תפסיק, אני יורד. בסדר. אז לא יקשיב. זה נקרא הנאה שבא לו בעל כוחו. אמרו לי שיש רחוב בירושלים, שלפעמים עוברים שם נוצרים ונוצריות, ושרות שירי עבודה זרה. ישיבה אחרת, כן. אז מה אני אעשה? אז אני לא, אני אתקע ברחוב, אני אברח. אני לא מקשיב. זה נקרא הנאה שבא לו לעולם בעל כוחו. קול, מראה וריח. אבל פה, אם הוא שומע, זה לא הנאה שבא לו בעל כוחו. הוא רוצה לשמוע. זה משהו אחר. זה לא דבר שאינו מתכוון. זה דבר שהוא מתכוון. כמו בהלכות שבת. יש דבר שאני מתכוון, עוד בהרבה הלכות יש. מלבישת שטנז, למכירה, או לעבור את המכס, וכן הלאה. כן. אתה צודק. לא רק שיר, אלא קול. אבל קול, אומר הרי מה, קול לא רגיל. כלומר, אם בא למכולת, אתה שואל כמה זה עולה, היא אומרת לה 14 שקל, לא בזה מדובר, אלא קול מיוחד. למשל, היא מדברת בתיאטרון, ואומרת, תתקע לי סכין, לא לבגוד. זה אי אפשר לשמוע. או, קידושין עין, אסור לומר שלום לאישה, כי היא תענה לך שלום, וקול באישי ערווה. אבל מה זה קול באישי ערווה? היא אומרת רק שלום. רשב"א, ברכות, וקול באישי ערווה, ברכות כף דלת בערך. זה תלוי באיזה טון היא אומרת שלום. היא אומרת לך, שלום. בסדר, נימוס, היא אומרת לך, שלום. זה קול באישי ערווה. היא לא יכולה לומר לך ככה שלום. אז זה תלוי אם זה קול רגיל, זה בסדר. זה קול לא רגיל, זה גם אסור. אם זה מה? אם מה היא? היא מזייפת. אז אם זה לא יעין לאוזן, אפשר לדעת למה אתה מקשיב. הרי האם מותר לשמוע? הוא רוצה לשמוע. וזה לא כל כך קשור, זייפנית זה לא זייפנית, יש. יש צורך לשמוע, איזה צורך יש לשמוע? צורך סתמי. כל סתמי, כתוב, שאסור להסתכל. במסכת עבודה זרה, אני לא זוכר את הדף, אני עוד חייב. אסור להסתכל באישה נאה, אפילו פנויה,
ובאישה נשואה, אפילו מכוערת. היא מכוערת, אז מה? אבל אל תסתכל. אתה רואה ברחוב, בסדר, רואה. שוב, זה הנאה שבא לו על אדם על כוחו. אבל להסתכל בכוונה, אתה לא יכול. גם אם היא מכוערת. קיצור, צריך להתרחק מזה, והמכשיר האלקטרוני, זה אותו קול, זה אותה הנאה, ישיר או לא ישיר, אותו דבר, מיקרופון. אז היא זמרת במיקרופון, אז מה, יהיה מותר. לגבי ברכות ותפילות, זה משהו אחר. צריך לשמוע כל אדם, לצאת ידי חובה. כשאני אומר שבע ברכות, או ברכה אחת תחת החופה, אני אומר בלי מיקרופון. אני אומר בקול גדול, שומעים, מה לא שומעים. ושבת, בבית הכנסת, של 300 אנשים, אני משתמש במיקרופון? לא. אני מדבר בקול. הערבים מחמירים, גם במיכול. מדברים בקולי קולות וכו' וכו'. זה חומרה כדי שעטו שבת שהם ישכחו. טוב, הקיצור, ודאי, גם אם לא יודע ולא מכירה, הוא נהנה מהכל. זה לא כמו רחב רחב שהוא זוכר את הדמות. מה שאסור לשמוע כל אישה, זה לא שנשמע כל אישה מיד אדמיין את הדמות שלה. לא, אלא כי קולך ערב. אסור להשתכל, כי מערך נווה. אז מי שרוצה להסתכל על אישה, להסתכל על אשתו מהבוקר עד הערב. רוצה לשמוע כל אישה, ישמע את אשתו, שערה. ואם היא מזייפת, לא חשוב. כיוון שאוהב אותה, לא אכפת לו אם היא מזייפת או לא מזייפת. טוב. אסור ליהנות מאישה. מסילת ישרים, י' א'. יש זנות בעצם המעשה, יש זנות בשמיעה, יש זנות בהערכה, יש זנות בדיבור, יש זנות בנגיעה, יש זנות במחשבה. זה זנות כל הדברים האלה. הוא נהנה מאישה שאינה שלו. זה הבעיה, כמובן. זנות השמיעה זה פחות חמור מזנות ממש, אבל זה עדיין זנות. זנות זה ביטוי כללי, גם עובד עבודה זרה, אשר אתם זונים, אחרים. אי אפשר ליהנות מאישה שאינה שלו. אמר אדם הראשון, עצם עצמי, בשר מבשרי, לזאת יקרא אישה, כי מאיש הוא ככה, והיו לבשר אחד, ודבק באשתו. בזוהר, הוא אמר, לעומתך, כל הנשים קופות. מישהו אוהב לשמוע פה, כל קופה שרה. מה זה? זה שום דבר. זה קוף. כל הנשים, אני באמת מתפלא על הבריחים פה. לפעמים בטעות אני רואה, כולם התחתנו עם קופות. לא רוצה לומר שאחר כך יספרו נשותיהם. כולם נשואים, גם המזל שהם פה רמים, נשואים עם קופות. אני לא יודע מה קורה פה. אני יודע. זה אחד אמר לי, אתה יכול לסדר לי שידוך? כן. אבל תשמע. כתוב ששרה הייתה יפה, ורחל, ולעצור. אתה רוצה בחור היפה, תגיד ישירות, אל תתחיל ללכלך אותם. שיעקב אבינו אפילו לא ידע שזה לאה ולא רחל. ואברהם אבינו אפילו לא ידע ששרה יפה. אתה רוצה בחור היפה, תגיד ישירות. זה לא פשע.
יש רק בעיה אחת. אין. כולם נגמרו, כל היפות. נשארה רק אחת, ואני לקחתי. כי אני אגואיסט ומצפצף על אחרים. אז לקחתי בשבילי. נגמרו כולם. היה במשבר שלושה ימים, אחר כך הבין מה שאמרתי לו. טוב, עכשיו יש לנו אורח חשוב מארגון מתחברים מחדש, לעזור לאנשים שהם נופלים בשמיעה, בנגיעה, ועוד זעזר לבטלה, והם לוחמים ונופלים, לוחמים ונופלים. מצווה גדולה, לעזור להם, מצווה לתלמידים להתנדב לקו, יש קורס הדרכה מפי הרב ראובן ישראל, שהוא המומחה העולמי הכי גדול בזה, ויכשיר המון אנשים, גם יכשיר הרבה תלמידים בישיבה, בקו עצת נפש, וככה אדם יכול להתנדב קצת, לעשות חסד לאחרים, לחלץ מן המצר, מצווה גדולה, הוא יסביר בעצמו. שומעים?